שלום, אנחנו בערוץ טוב, אפשר לצפות בנו באתר שלנו, בפייסבוק, ביוטיוב, להיכנס לקבוצת הוואטסאפ השקטה, לטוויטר שלנו. נמצא איתנו היום המזרחן אדי כהן, שלום. שלום, שלום. אנחנו חוזרים אליך עוד רגע אחד של חסות. בעל עסק, רוצה לחשוף את העסק שלך למאות אלפי הגולשים שלנו? עכשיו זה אפשרי. לקבלת הצעת פרסום משתלמת בערוץ טוב, לחצו כאן מתחת לנגן. דוקטור אדי כהן, מזרחן, אנחנו מדברים היום על הרומן הזה שלא התייחסנו אליו באמונה גדולה מאוד, צריך להגיד, בין איראן לסעודיה, והנה, אולי בלי הפתעה, צרות בגן העדן הרומנטי השקרי הזה, איראן וסעודיה כבר לא? תראי, בואו מההתחלה, בחודש מרץ כולנו הופתענו על הסכם שמתגבש בתיווך סיני, הסכם בין איראן לסעודיה, אחרי נתק של 7 שנים, סוף סוף הסעודים פתחו שגרירות באיראן, והאיראנים פתחו שגרירות בסעודיה, והתחילו לנרמל את היחסים, כל מדינה הציגה או הציבה תנאים, האיראנים דרשו נורמליזציה עם בשאר אל-אסד, וקיבלו, הסעודים כיבדו את בשאר, והזמינו אותו למפרץ וחזר לליגה הערבית, והסעודים היה להם דרישות, אל תתערבו, כלומר לאיראנים, לא להתערב בענייניהם של מדינות ערב. האיראנים אמרו, כן, בטח, of course. אנחנו 4 חודשים אחרי ההסכם, פתאום אנחנו רואים את האיראנים פותחים עין או לוטשים יש להם תיאבון על מאגר נפט ששייך לכווית ולסעודיה. יש מאגר נפט גדול שמכיל 7 טריליון קוב מטר מעוקב של גז, מאגר עצום. אפשר לראות את המפה בבקשה? רגע, יש לנו מפה שהכנת לנו, אם אפשר. נכון. זה הכתם בצבע צהוב כתום חרדלי? נכון, בצבע חרדל, מאגר גז עצום שנמצא רובו במים הכלכליים של כווית. עכשיו, אוקיי, הכוויתים... אז צריך לשאול רגע איך כווית נכנסת כן. לתמונה? עכשיו, הם לא הפיקו גז עדיין, כי יש מחלוקת, לא סרטטו את הגבול עם איראן. זה הערכה, אתם רואים איראן, יש את הגבול של איראן וסרטוט בקווי, אבל זה לא סופי, זה לא משפטי. הקוויתים, הקוויתים לא רצו להתעמת או להיות מול איראן לבד, אמרו לסעודים, אתם תקחו חצי, כי אתם עזרתם לנו כאשר סדאם חוסיין כבש את כווית, ואכן הסעודים שילמו המון כסף אמריקאים כדי שישחרר את כווית. כלומר, במילים אחרות, אז הם גומלים להם עכשיו. נכון, נתנו להם חצי, 50-50. עכשיו, באו האיראנים ויש להם טענות, ואומרים, אני רוצה, איראן אומרת, אני רוצה 40% מהמאגר, לא פחות ולא יותר. 40%. יש איזה בסיס ל... בסיס רציונלי לבקשה הזו, או סתם פשוט תאוות בצע? בסיס יש, רציונלי אין. אומרים האיראנים אומרים שזה בגבול שלנו. עכשיו, הסעודים והכוויתים, אז בוא נלך לבוררות. אומרים, לא, האיראנים לא רוצים בוררות. יש פה משבר גדול שהתחיל לפני שבועיים, והתקשורת הזרה עוסקת בו, גם במפרץ, גם בכל מקום, רק בישראל עדיין לא מדברים על הנושא הזה. עכשיו ככה, הסעודים הציעו בוררות, האיראנים סירבו, והאיראנים מתעקשים, הם רוצים 40%, לא 30, לא 10, רוצים 40%, והסעודים אומרים לא, לא ניתן לכם 40%. ויש עכשיו הרבה מתיחות ביניהם, ואפשר להספיד את ההסכם, בהחלט, ההסכם. הם לא מוכנים לתת 40% או לא מוכנים לתת בכלל?
אני, תראי, אני חושב שאם ייכנסו למסע ומתן, יגיעו לאיזה פשרה של 10%, 15% גג, אבל לא נראה לי האיראנים רוצים פשרה. האיראנים מפעילים את הכוח שלהם, הרי במים שם יש רק את הספינות של האיראנים. בואו נדבר ונגיד לכם איך זה הולך במפרץ. איראן היא מעצמה יחסית לסעודיה ולכווית, ויש לה את כל הספינות שלה. מה עשתה איראן לאחרונה? הביאה משלחות בריטית, מבריטניה, כדי להתחיל ולהפיק את הגז, להוציא את הגז מהמים. כלומר, האיראנים תכננו את זה, וכבר יש חברה בריטית, ואין לי ספק שהם לא יסכימו ב10%. גם לא ישתלם להם. לא ישתלם להם. לכן מדובר באחד המשברים הגדולים שראינו ב10 השנים האחרונות בין סעודיה ואיראן. עד כדי כך, כלומר, משבר כזה שיכול להביא חזרה למצב של נתק? לא רק נתק, אפילו מלחמה הייתי אומר. אפילו מלחמה. אלא אם הסעודים והכוויתים יוותרו. כי האיראנים לא מתכוונים לוותר. רואים את המטרה. אתה אומר שזה ממש אולטימטום שהם מציבים? אין פה אולטימטום, אבל האיראנים הצהירו שהם רוצים 40%. אין פה אולטימטום. הדברים האלה לא מדברים, לא אומרים לנו אם יש מפגשים, דנים, הכל בשושו. אבל האווירה לא טובה מתוכה. עד כדי כך שיכולה לפרוץ מלחמה, אנחנו תמיד אוהבים לראות את הזווית שלנו הישראלית, אז כשהתחילה ההתקרבות הזו ביניהם, היו שאמרו, זהו, סיימנו את הפרק הזה שחלמנו בו על נורמליזציה עם סעודיה, הם הולכים עכשיו, הופכים להיות חברים של האיראנים, אף אחד לא הסתכל עלינו, והספדנו כמעט את העניין. לא כולם. אני ידעתי ואמרתי אצלכם, אמרתי, זה לא יחזיק מעמד. מדובר בסכסוך דתי, אידיאולוגי, סכסוך רצחני, לא הסתיים בהסכם בתיווך סיני. אמרתי לכם, זה התפוצץ. לא ידעתי שזה כל כך מהר. כל כך מהר הדבר התפוצץ. נאחל להם הצלחה לשני הצדדים. עכשיו, כשזה המצב, במתיחות הזו, במשבר הזה, עד כדי, אתה אומר, אולי מלחמה, אנחנו חוזרים להיות עם יותר סיכויים לנורמליזציה מבחינתנו עם סעודיה בגלל זה? כן, לא בדיוק איתנו, אבל הסעודים ילכו יותר לאיראן, לארצות הברית, כי רוסיה לא תתערב, בדיוק, רוסיה לא תתערב, הסינים לא יתערבו למען הסעודים, מה ארצות הברית, האמא יכולה לתערב, ולכן אם תהיה התקרבות אמריקאית-סעודית, קרוב לוודאי יותר פתיחות ותהיה גם התקרבות סעודית-ישראלית. בוא נחזור רגע אחורה כמה צעדים, הרי הכל התחיל מהעובדה, אני חושבת שארצות הברית הפכה להיות פחות מעורבת. סעודיה איכשהו נבהלה, ומתוך איזשהו פחד התקרבה לאיראן, יכול להיות שאנחנו נראה את האמריקאים אומרים, סליחה, אם זה מה שבחרתם וזה מה שהבנתם, התרחקתם והלכתם אל האויב הכל כך גדול, תסתדרו? לא בדיוק, אני חושב שהאמריקאים כן יקבלו אותם זרועות פתוחות. כן. בימי טראמפ היחסים היו טובים, לאחר מכן בא פרשת חשוקשי וביידן השפיל את הסעודים, לכן הסעודים אמרו אוקיי נלך לרוסיה ונלך לסין, וכיום הם בבעיה, כי רוסיה וסין לא יסייעו לסעודים, לא יסייעו להם. רק ארצות הברית יכולה להפעיל לחץ על איראן, ואם תהיה נורמליזציה עם ארצות הברית, תהיה יותר גם איתנו. אז יש מקום לאופטימיות מתוך כל ה... כן, בואו נחכה ונראה. אוקיי, דוקטור אדי כהן, תודה רבה על השיחה הזו. תודה רבה לכם. להתראות. עד כאן ערוץ טוב, מוזמנים לשידורים הבאים בעזרת השם. כ750,000 צופים וצופות מדי חודש ביוטיוב שלנו, ורק 60,000 מנויים, כנראה שעדיין לא נרשמתם. למה אתם מחכים? לחצו עכשיו על כפתור ההרשמה.